הנה אנחנו 40 שנה מנגנים טריו, 40 שנה שעברו במהירות הבזק, כאילו שאתמול אנחנו התחלנו לנגן. טוב, אז נשאלת השאלה, באמת, מה אני עושה פה בחגיגות 40 שנה לשלישייה? כשהשלישייה נוסדה כשהייתי בן 6. האמת שבגיל 7 קלטתי קצת פחות ממנחם ממה שאני קולטת היום, לגבי מה שהוא מתכוון. בכל הנושא האינטרפטציה וכו'. ההפרשי הגילאים פה אולי הם רק כרונולוגיים, אבל מנחם הרבה יותר צעיר מאיתנו בעצם. הסיורים הם מהנים ביותר, והחזרות הם מהנות ביותר, ומלא הומור מפתיע. הזיכרון הראשון הוא באמת באחת הפעילות הראשונות, כאשר אייזיק סטרן הקים את משכנות שאננים בירושלים, אז הוא ביקש אותנו, אנחנו היינו שלישייה צעירה, להשתתף בפעילות הראשונה, הראשונית ממש, במשכנות שננים, ואכן אנחנו ניגענו שם, שלישייה של ברמס. כמובן שהנסיעה הראשונה לחול היא הייתה חשובה ביותר וקבעה את היסודות באמת הרצינים שלנו. זו הייתה הופעת הבכורה בלונדון, בניו יורק, 78, שזכו ל... ביקורות יוצאות מהכלל והזמנות חוזרות ונשנות כל השנים האלה. התקליט הראשון שעשינו כאן בישראל זה היה תקליט של רבל, טריו בלמינור ודואו לכינור וצ'לו, זה עם צבי הראל ואלכסנדר וולקוב, זיכרונו לברכה. את יתר התקליטים אנחנו עשינו באנגליה, חברת CRD, זה כל הרפרטואר, הרבה מהרפרטואר הרומנטי, תקליטי LP 33, שעדיין היו אז בשוק מאוד נדרשים. כעבור זמן קצר הם הוציאו את ה-CD החדשים, ואלה היו ראשונים בארץ של אנסמבל ישראלי. שלושה נגנים ישראלים בהוויה שלהם, ביום-יום הפנימי שלהם ובחינוך שלהם. אני מרגישה שזה כבוד גדול לי לנגן עם שני החבר'ה האלה. ולמדתי ולומדת ומקווה ללמוד בהמשך המון מהם. ואני מחכה ל-40 שנה הבאות.